שאין לו סוף. שמור עליו בכל אירוח, ותושיט לו יד רכה. הוא הרי מלאך שלוח, השומר את המשפחה. בדיוק אלבר בא ו... אמרתי לו שהרופא רוצה לדבר איתנו, אני לא יודעת למה. ואז שנינו נכנסנו לחדר, והרופא אמר שיש לילד שלנו בעיה. שאלנו אותו מה, אז הוא אמר שיש לו תסמונת דאון. ואחר כך אמרתי, יודעת מה זה תסמונת דאון? זה מונגולואיד. זה מונגולואיד, ואני רוצה להגיד לך... ומונגולואיד בשבילך זה ראש גדול וגוף קטן. זה מה שידענו. והיו הרבה אנשי מקצוע שכאילו ניסו לעזור לנו. וזה שלא ניקח את הילד. הפחד שלי היה שאם אנחנו לוקחים את הילד, איך נוכל, אחרי שאנחנו נקשרים אליו, איך נוכל להחזיר אותו אחרי שנקשרנו. אז הוא אומר לי, תגיד לי, אתה ראית את הילד שלך? אז אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, בוא איתי. אני זוכר את הקטע הזה שהלכנו לבית תינוקות שם, ואז הוא שם עליי חלוק. עמדתי ליד איזה מיטה, והוא נעלם. חוזר אחרי איזה דקה, שתיים, הוא אומר לי, נו, מה אתה אומר? אני אומר, מה זאת אומרת, מה אני אומר, איפה הילד? אז הוא אומר לי, זה שאתה עומד לידו. הסתכלתי, ראיתי שבאמת הרבה שוני אין, וכל התיאור המפלצתי שתיארו לי את הילד נמחק מעיניי, ואז יצאתי החוצה ואמרתי לאופרה, אנחנו לוקחים ויוצאים, ובאותו רגע סגרנו סוויץ' ועד היום. אושרי אשר גידלתי, לבחורי זה הנחמד, שיר תפילה חיברתי כי הוא מי... אחרי שבועות רבים של דיונים, כתיבת מילים וחזרות, משפחת אוחנה ניגשת להקלטת שיר הבר מצווה לאושרי. זה רק חלק ראשון מההכנות לאירוע, בו מוזמנים כ-500 אורחים. במסיבה תהיה תוכנית אומנותית עשירה בהשתתפות הקרובים, כולל ריקודים וטקס מיוחד שבמרכזו אושרי ידליק את הנרות. היות באושרי מתקשה בדיבור, לפני הדלקת כל נר יוקרן קטע סרט, ודוריב, אחותו, תקריא את הברכה. אושרי הכי אוהב מוסיקה. בחודשים הקרובים הוא ייפגש עם האומנים שהוא מעריץ ויצטלם איתם בשביל הנר שהוא ידליק לכבוד המוסיקה. הראשון ברשימה המרשימה הוא אלילו הנערץ אייל גולן. אייל, תראה, אושרי יש לו בר מצווה. ואושרי, הוא לא יכול להגיד דרשה כמו כל ילד רגיל. אז אנחנו עושים לו תוכנית מיוחדת של הדלקת נרות. ואחד הנרות זה לכבוד המוזיקה, שאושרי חולה מוזיקה. ואייל גולן בשבילו זה משהו שאתה מקבל נשיקות בטלוויזיה, והנה אייל גולן בשקט וקלטות, וכל יום שנוסעים בדרך צריך לשמוע את אייל גולן באתניקס. אמא אופרה משמשת לאושרי פה המרגנית, יחסי ציבור וכל מה שצריך. אושרי מקסים את כולם בקלות רבה. העובדה שקשה לו לדבר לא מפריעה לו לכבוש את ליבם של האנשים. אצל אייל גולן, 5 דקות מספיקות לו לתקשר עם הזמר, על מנת לקבל יחס אישי ושיתוף פעולה אומנותי מושלם. ברור לך ובא
השיר אבל. אני אתה. ואתה? בבקשה, בבקשה, המוטו שלנו, אני חושבת, במשפחה, זה לנסות להבהיר לחברה שבעצם אם יש ילד שונה במשפחה, אנחנו מנסים לשלב אותו עד כמה שאפשר בחברה הרגילה, אם זה בפעילויות שבתוך הקהילה, עד כמה שניתן, עד כמה שהוא מסוגל, ועד כמה שהוא יכול, ובנוסף לתת לו את מה שהוא צריך מבחינת המיוחדות שלו. במהלך חייו, אושרי השתלב בפעילויות, במתנס, בקייטנות ובגן עם ילדים רגילים. חשבנו, היה הרבה תהליך של מחשבה לפני הכניסה שלו, עם הרבה חששות שכמעט כולם התבדו. הילדים קיבלו אותו יפה, והוא קיבל אותם גם יפה. סך הכל נראה שהשילוב הזה כן יכול להצליח וכן יכול להיות טוב לשני הצדדים. אני חושב שאם היינו עושים 10,000 פעולות בנושא הזה, זה לא היה משמעותי ולא היה מצליח להעביר את מה שאנחנו באמת רוצים להעביר, כמו ששתי פגישות עם אושריקה. היום, כשהוא בוגר, הוא הולך לצופים. שם ממלא את תפקיד עוזר המחסנאי בהתאם לכישוריו הטכניים. שלום דובי. תודה. עד לבר מצווה שלו למד אושרי בבית ספר לחינוך מיוחד קדימה. הילדים האלה הם ילדי תסמולי דאון בעיקר, הם כילדים מאוד חמים, רגשיים, והם נותנים המון המון חום ואהבה. כיף לעבוד עם חיצתם, בפרט שהם גם מאוד מאוד כנים. אין אצלם את המושג של שקר או חספוס. הם שקופים. מאוד כיף לעבוד איתם. אושרי, חברנו היקר, מזל טוב לרגל כנסתך, לעול מצוות, ותצליח לכל מעשי ידיך, מאחל רני. שיעזרו להורים שלו הרבה הרבה, ושימשיך בלימוד, בבית ספר, ושימשיך בתורה ומצוות. אנחנו מאחלים לך, אני, משה, וסורי ורחל המזכירה. כאן הוא כרגיל מקובל מאוד בין התלמידים, ואחדים מהם מברכים אותו בשביל סרט הבר מצווה, תוך הפגנת חום וידידות, ואפילו הומור מפותח. אומרת, תמצא קלה בשבילך. התחתן איתה בקרוב. אני מברך בחופה גם קידושים וגם שבע ברכות. אמן. אמן. תודה. ברכו את אדוני המלך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. בחודשים שקדמו לבר מצווה, אושרי משקיע מאמץ רב על מנת להכין את עצמו לטקס הנחת התפילין ועלייה לתורה. חיים ברכה, מחנך ופעיל ציבור, התנדב ללמד אותו. ביניהם נרקמו יחסים מיוחדים. לימוד התפילות בעל פה היה מבחן לא פשוט עבור אושרי, והמשפחה כולה דאגה עד לרגע האחרון בציפייה למבחן הגדול שעתיד לבוא. ממש מדריכים אותו, מוליכים אותו, הוא יכול להתקדם בצורה טובה ביותר. אושרי, בכותל, אני עכשיו קורא בתורה כמה פסוקים, אחרי שאני גומר את הפסוקים שאני קורא, אתה מברך את הברכה השנייה. באצבע, עם האצבע. היי! הופה! היי! הופה! היי, היי, היי! במהלך החיים אתם הייתם הסמל שלו. אתם זוכרים שכל הופעה הגענו, וכשהוא הקטע נכנסתי לכם וביקשתי שהוא יצטלם איתכם, והיינו בפסטיגל ואכלתם פלאפל שם בחוץ, וצילמתי אתכם. נכון. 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 נכ
היא עושה מסיפורים של בית חמור ואוהב ושל קטעי ילדות. להקת אופה היי הם חלק מעולמו של אושרי מאז ומתמיד. אך טבעי הוא שישולבו בתוכנית לאושרי עם דואט מיוחד שלו ויגאל גבשן. יש לי בלב ציפור קטנה עם שתי איגורות ומנגינות. כמו בכל יום שישי, אושרי מרכיב את עמית אחיו הקטן בחזרה מהגן. בימי שישי, אושרי מתפנק אצל סבתא גמילה, שמכינה עבורו את הקוסקוס האהוב עליו. אושרי הוא ילד עצמאי. הוא נהנה לעזור במטלות הקטנות בבית, ואת הכל הוא עושה לבד. אף על פי כן, עד היום סבתא מאכילה אותו בכפית את הקוסקוס שלה, כי כך הוא אוהב. אבל לבגרות יש מחיר, וסבתא מודיעה לו שאחרי היום גם את הקוסקוס ייאלץ לאכול בעצמו לבד. ילד חכם, ילד טוב. יש לו לב טוב. הוא עוזר לכל אחד, הוא רץ לכל אחד, אוהב כולנו, אוהבים אותו הרבה. בן אדם עם עסק. שמע, אושרי, עכשיו אתה גדול. אחרי בר מצווה, אתה צריך לאכול לבד. יופי, כל הכבוד. אתה למה גדול, אסור. מה? אסור. אני מכינה אותך. אני סבתא שלו, בא אליי, פעמים מושים אצלו. הוא אוהב אותי הרבה הרבה, כפרה לה. מה השם? מה? מה? מה השם? אלוהים. אלוהים. אושרי כבר שקוע כולו לקראת הבר מצווה. למרות זאת, על הכיפים כמו חוג השחייה לא מוותרים. כאילו עד 120 להורים שלי, עד שהם לא היו, אז אני יודעת שכאילו תמיד הוא היה באחריותי. ככה אני מרגישה, למרות שאמא שלי אומרת לי שאני לא צריכה תמיד להרגיש ככה. זאת אומרת שתמיד אני יודעת שאני אצטרך לדאוג לו. כמובן, בהתאם למגבלות שלו, אני לא מצפה ממנו למשהו מעבר למשהו מסוגל, ככה שגם אף פעם אני לא... אני עשר. שאתה עשר? הוא עשר. אני זוכר פעם ראשונה שבאתי הנה, שרי עשה לי כזה סיבוב בכל הבית, ודורי ישבה עם חברה שלה, ושרי לקח את האורגן שלו וראה לי איך הוא מנגן. זה היה נורא כיף. זהו, אחר כך דיברתי עם אמא של אושרי, אני אמרתי לה שאני נורא מעוניין בזה, נראה לי נורא נורא כדאי. וזהו. התאהבתי עם אושרי. איזה... אני באופן אישי אף פעם לא הרגשתי שקרה לי אסון או שקרתה לי טרגדיה. ואני מקבלת את הבן שלי כמו שהוא, עם המגבלה שלו, ומשתדלת לחיות במשפחה שלנו. יש לנו עוד שני ילדים רגילים, ואנחנו מנסים לתפקד כמו כל משפחה שרגילה, נורמלית, עם כל הדברים שיש לכל משפחה. ויש לנו גם את אושרי, שיש לו בעיה. ואנחנו מנסים להתמודד איתה כמו שצריך להתמודד איתה. הכל בסדר? כן, הכל בסדר. כן, אתה מרגיש טוב? כן. מרגש קצת? כן. אושרי הוא מעריץ של דנה דבורין.
הוא קיווה והתרגש לקראת המפגש הזה, ודנה מילה את הציפיות. היא קיבלה אותו והסכימה לככב איתו ביחד לכבוד סרט הבר מצווה. יאללה, בוא נעשה פרולו טרמפולינה, רוצה? אוקיי, עם המיקרופון. ו... קרינה טרמפולינה, אלופת העיר. ו... כמו כמעט, לא, הוא? בדיוק. רינה טרמפולינה זה ממש? טירוף. כל הכבוד. שמה קרנה? שמה קרנה, אוקיי. והקבוצה תמשיך עם המדריכה, כשבאחד כל הקבוצה... לאושרי יש משפחה גדולה וחמה. האוטובוס בקושי מספיק בכדי להסיע את הכי קרובים לטקס עלייה לתורה. השמחה גדולה ואמיתית. כולם יוצאים מגדרם לכבוד חתן השמחה והוריו. מזל טוב לאלברט ואופרה, להורים המקסימים שגידלו ילד כזה והביאו ילד כזה לבר מצווה. אין מילים, הרבה מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, אריכות ימים, וכל הכבוד, וכמה שכל הכבוד לזוג ההורים המקסימים, הסבלניים, שמגיע להם את הכל הכל בעולם. נפעם, בוטח בעצמו, הוא לא נרגש, צועד אושרי בדרכו לכותל לטקס עלייתו לתורה. יום גדול הוא היום עבור אושרי, והקרובים לו ביותר נמצאים כאן לצידו, צועלים, שמחים ומתרגשים ומשתתפים בשמחתו. תגידם, ועזרו על בקושבו, ועזרו עם כל השיעה סיסליה, וקשיב שזכה להיכנס לביזות. כן, כן. להזכה, להופע, ולחשת שבילי, לצורך. ימים ספורים נותרים עד לחגיגה. אושרי מרגיש צורך לפקוד את קבר סבו האהוב עליו, מסעוד. הוא רוצה להדליק לזכרו נר ולהזמינו למסיבה שלו. שבא. אדם מת, הוא לא מוסיף. הוא שוצה, אדם הוא בא, הטוס רבה, אבא שלי. תודה רבה לכם, ביי. תראה, אני קצת חושב אחרת מאופר. אני חושב שילד שני בבית זה באמת בעיה קשה מאוד. זאת בעיה שאתה צריך להתמודד איתה כל החיים. אם אתה תזרום איתה, אני חושב שאנחנו עושים את זה טוב, ואני לא חושב שכל כך רע לנו, שאני חושב שטוב לנו, אז אתה תרגיש יותר טוב. אם אתה תסתכל כל הזמן לצד השלילי של זה, אתה רק תסבול מזה. אני חושב שבמקרה שלנו, אושרי עושה לנו טוב, יותר מאשר רע. נכון, אושרי?
לכל האורחים, לפני שאתם ניגשים לקובה, אני רוצה באמת לברך אתכם, טוב שהגעתם, אני מקווה שהבאתם סכום סמלי, בכל זאת שיספיק לי ולאושרי לסוף שבוע. אנחנו נוסעים, לאן אנחנו נוסעים? לדנה. הוא רוצה לדנה. נוסעים לדנה, אני באור סוף שבוע עם דנה דבורי, נראה לי איך חם. שיהיה לכם רק טוב שם באירוע, מה עוד אתה רוצה? שירקדו. הזדמנות להגיד טלוויזיות, משחקי מחשב. לא, הוא לא רוצה מתנות. מה אתה רוצה שיביאו לך? צ'ק. צ'ק, צודק. צ'ק, חבר'ה, זה הזמן, משפחת מנדלבוים, לחזור הביתה להביא את הצ'ק. מי שלא הביא צ'ק, זה הזדמנות לחזור בכם, נכון? כמה, איזה סכום אתה רוצה? שקל. שקל! הרבה, הרבה שקל. חי שקלים, חי שקלים. כולם לחזור להביא חי שקלים. חיבוק גדול. שלום לכם. נכים. יקרים, אני שמח שמעתם למסיבה שלי. תודה רבה לכם. שאומר הכל, הוא אינו אוהב לנוח ואוהב מאוד לזלול. אושרי לימד אותנו הרבה דברים. למדנו מה זה אחר, מה זה שונה, מה זה סבלנות, מה זה להיות ביחד. האהבה שהוא יודע להעניק והאכפתיות וה... אני לא חושבת שיש לאנשים רגילים את מה שיש לו. היום הגדול הגיע. אושרי, מאושר מתמיד, מקבל את פני האורחים הרבים. מהיום, אושרי הוא ילד בוגר. כשאני עם אושרי, הכל משתדל. אני התלמיד והוא המורה. וכשאושרי מחייך, הלב פשוט ממס. כן, אושרי הוא בהחלט בחור הורס. ולמשפחת אוחנה, אומר רק תודה. אתם המשפחה האחת והיחידה. שתדעו רק בריאות והמון הצלחה, ושתמיד תהיו לצד הזריחה. לאושרי אשר טיפחנו 13 שנה,